אל תל אביב. או שניים, או שלושה, כן. היה לכם שם? לא, לא, לא. להקה בלי שם. כן. ז'אן, מה נגנה הלהקה הזו בלי שם? ניגנו, מקצבים כאלה. דברים כאלה וכולי וכולי. כל גיל 14 ככה? כן, עד שעליתי... בית ספר לא ראה אותך הרבה. פה ושם, במבחנים. הגעת במבחנים וניגנת להם... ומתי שתצטרך להביא את ההורים גם. ז'אן, ספר לנו קצת על להקת טנגו. אתה מיקי שביב ויותר מאוחר נאור דיין, הגיטריסט. כן, אחרי הצבא אני נסעתי לחוץ לארץ. לכמה זמן? לחמש שנים. ומיקי היה בקנדה. זאת אומרת, אני לא ידעתי מי זה מיקי, עד שחזרתי ארצה שוב. והוא בעצמו חזר, בהפרש של כמה ימים. איך נפגשתם? נפגשנו בבודגטרון, במקום מול צוותא למטה. היה מקום כזה שקראו לו בודגטרון, והיו עושים ג'יימים וכאלה דברים. התחלתם לנגן יחד? כן. מה ניגנתם? ניגנו מלא... הצטרף נאור דיין. פיוז'ן, היינו מנהלים. פיוז'ן. נאור הצטרף במהלך התקליט הראשון שלנו. כן. היינו צריכים להחליף את ההרכב, כי שני אנשים זה קצת קטן. וחשבנו על נאור, והצטרף אלינו. התקליט הזה, לפחות מבחינתי, תקליט מופלא ונפלא. כן. הוא הצליח גם מסחרית? לא, לא כל כך, לא כל כך. זה הצליח במדיה, בקרבת החברים וכל מי שהכיר אותנו, אבל במחירה לא כל כך. ואני מבין שהיה גם תקליט שני, עד כמה שאני זוכר. היה תקליט שני, שזה אני בכלל לא זוכר אם הוא... אם נמכר. אם הוא יצא לשוק. מה היה שם, אמונה שלמה? אמונה שלמה, כן. ועוד. ועוד, כן. סגנון קצת השתנה מהתקליט הראשון? קצת, כן. ומה אחרי זה? אני מבין שמיקי שביב היום? היום בקנדה, חזק. אתה פה, מה אתה עושה היום? אני פה, אני היום למזלי שייך להרכב שאני מאוד אוהב. הרכב נפלא, חברים של נטשה. ואני מאוד נהנה איתם, אני מצאתי קצת כזה פינה חמה שם. איך התחיל החיבור ביניכם? הם פנו אליי לפני שנתיים, וביקשו אם אני יכול להפיק איתם איזה שיר באולפן. הסכמתי כמובן, ו... ואז זה הלך טוב ואתם ממשיכים, אני מבין שאתם מופיעים היום. כן, אחרי תקליט מאוד מאוד מוצלח. בוא תעיף את הסט הזה עם איזשהו קטע תופים מההופעה. יש! יש! ז'אן פול זימבריס.